שושלת של כדורגל, לצערי. לא, לפניות הגולמית, הרבה יותר טוב מפסקת, הרבה יותר מחשבה מאשר לפניות. אבל אני אמיתינה, יש הגנה מוצקה מאוד. כדור של גרמניה, חוזר שם בקלוזן, מעביר אותו לצד שני. לא בדיוק מה שהתכוון, אבל זה יצא נורא. מתחילים מההתחלה. אתן הומץ. לא אתן. הם בקשו, סכנו